ששיחקו באנימל קרוסינג בטח נתקלו בקיי-קיי סליידר, הכלב הלבן עם הגיטרה ורפרטואר השירים העצום שמנגן לתושבי העיירה שלכם. אך האם ידעתם שלאחד השירים שלו יש היסטוריה די ארוכה במשחקיה של נינטנדו? מיד נגלה הכל. קיי-קיי סליידר, או טוטאקקה ביפן, מבוסס על המוזיקאי קזומי טוטאקה, שידוע בעיקר בתור הקול של והלחין פעמים רבות את המוזיקה במשחקיה של נינטנדו. אחד השירים שקיי-קיי סליידר יודע לנגן נקרא קיי-קיי'ז סונג, והוא נשמע ככה. אבל מה שכנראה לא ידעתם, זה שהשיר הזה הוא למעשה איסטר אג שהוכבה במשך שנים במשחקים שונים של נינטנדו, שבהם טוטאקה הלחין את המוזיקה, מקלאסיקות כמו מריו פיינט. או אפילו משחקים עכשוויים כמו מריו קארט 8. אותו השיר, המורכב מ-19 תווים, מכונה לרוב השיר של טוטאקה על ידי מעריצים. ברוב המשחקים שבהם השיר מוחבא, הוא מתחיל להתנגן ברגע שמגיעים למסך כלשהו ומחכים כמה זמן. למשל בסופר מריו לנד 2, שבמסך הגיים אובר שלו צריך לחכות 2.5 דקות. או במסך הסיום של וריו לנד לווירטואל בוי, שבו צריך לחכות דקה ורבע. במשך שנים, אנשים האמינו שמריו פיינט היה המשחק הראשון שבו הוחבא השיר של טוטאקה, אך מאוחר יותר, השיר התגלה גם במשחק הגיימבוי אקס, אחד המשחקים התלת מימדיים הראשונים לקונסולות ניידות, והמשחק הראשון אי פעם שטוטאקה הלחין לו מוזיקה. בשביל להגיע לשיר, על השחקן למצוא מדען מזויף במשימה 4, ולהמתין 40 שניות על ההודעה שמופיעה על המסך. בדרך דומה, ניתן למצוא את השיר גם במשחק ההמשך ל-DSiWare, Xscape. פשוט חפשו מדען מזויף וחכו כמה דקות על ההודעה שמופיעה. עוד דוגמה מאוד מעניינת שבה השיר הוחבא היא The Legend of Zelda Link's Awakening, כולל גרסת ה-DX והחידוש לנינטנדו סוויץ'. הדרך הראשונה לשמוע את השיר היא להגיע לווילת הצפרדעים של ריצ'רד, וכמובן לחכות 2.5 דקות כדי שהוא יתנגן. Link's Awakening מלא באיסטר אגס גם במסך בחירת שם השחקן. למשל, אם תקראו לעצמכם זלדה, יתנגן הרמיקס הנחמד הזה של המנגינה הראשית במשחקים. ובאופן ייחודי לגרסה היפנית, אם תקראו לעצמכם טוטאקקה, זה יתנגן.
כן, האיסטר אגס האלו שרדו כל הדרך גם לגרסת הסוויץ', ולכתוב טוטקקה עובד שם גם בגרסאות מחוץ ליפן. יש אפילו גרסה לא משומשת של השיר בקוד של הגרסה המקורית, שנשמעת כאילו היא מנוגנת באוקרינה. נראה גם שהשיר של טוטקה נתן השראה למתרגמי המשחק להחביא שירים משלהם בגרסת הגיימבוי המקורית, כמו השיר של מויס בגרסה הגרמנית. או השיר של לולו בגרסה הצרפתית. לצערי הרב, שני השירים האלו ירדו בגרסת הגיימבוי קלר, שבה אם תכתבו בגרסה הצרפתית לולו, זה ינגן את הרמיקס של המנגינה הראשית של זלדה, ואם תכתבו מויז בגרסה הגרמנית, זה ייתן את השיר של טוטקה. אבל גרסת הסוויץ' מחפה על כך, בכך שהיא מוסיפה את השיר של מרין בתור איסטר אג. דרך אגב, הווילה של ריצ'רד היא רפרנס נחמד למשחק נוסף מהמפתחים של לינקס אווייקנינג, המשחק היפני אל הצפרדי הצלצלו הפעמונים, שגם בו הוחבא השיר של טוטקה. בדרך למרכז הכיף ננטנדו, פשוט כנסו לבניין ליד הסירה וחכו 3.5 דקות בשביל לשמוע את השיר. השיר של טוטקה שרד כל הדרך לקונסולות הבאות של נינטנדו, והיה ניתן למצוא אותו במשחקים כמו יושי'ס סטורי, שבו צריך לחכות 2 דקות ו-10 שניות במסך בחירת השלבים בטרייל מוד. ובלויג'יז מנשן הראשון, השיר הוחבא במסך בחירת השליטה. ובקוד של המשחק, הייתה גרסה לא משומשת של השיר, שהייתה אמורה להיות בשאלון המוזיקה של מלודי פיאניסימה. היו גם כמה פעמים נדירות שהשיר לא הוחבא בכלל, והיה מוזיקת רקע במשחקים שבהם הוא הופיע, כמו מריו ארטיס טלנט סטודיו לנינטנדו 64 דיסק דרייב, שבו הוא התנגן בסרטון דמו כלשהו. או במספר קלפי מיני משחקים של Animal Crossing E ששוחררו לתוסף האי-רידר של הגיימבו אדוונס. והנה הגענו לתקופה שבה Animal Crossing החל להיות רלוונטי, ומן הסתם הופיע במשחקים דמותו המדהימה של קיי-קיי סליידר, יחד עם השיר של טוטקה. אבל גם אחרי שאנימל קרוסינג יצא, טוטקקה המשיך להחביא את השיר שלו בכל מיני משחקים אחרים.
אחד המשחקים הללו היה גרסת הגיימקיוב המקורית של פיקמין 2, שבה השיר הוסתר פעמיים. אם מחכים 3 דקות ו-50 שניות במסך אחרי שמסיימים מערה, או 3 דקות ו-40 שניות על ההודעה שמופיעה אם המשחק לא מצליח לשמור. עוד משחק מהתקופה שטוטאקה החביבו את השיר שלו היה יושי טאצ' אנד גו. בשלב עם הרוח שהורסת את העננים, ייצרו את המשחק וחכו 3 דקות ו-45 שניות בשביל שהשיר יתנגן. וגם עם קונסולות יותר מודרניות, טוטאקה לא לקח הפסקה והמשיך להטמין את השיר המופלא שלו בעוד משחקים, כגון יושיז ניו איילנד לנינטנדו 3DS, בו חכו 5 דקות במפה על העולם האחרון. מריו קארט 8 לווי יו ולסוויץ', בו תעמדו ליד יושי במסלולים שהוא נמצא בהם ותקשיבו היטב לזמזומים שלו למרות המוזיקה הרועשת. וכפי שהזכרתי לפני כן, גם החידושים של לואיג'יז מנשן ולינקס אווייקנינג הכילו את השיר. אבל מי יודע באילו עוד משחקים טוטאקה יחביא את השיר המפורסם שלו? מה העתיד מתכנן לנו? לסיכום, השיר של טוטאקה הוא כמו הקוד של קונאמי בשביל נינטנדו. עם כל האווירה המסתורית ששוררת סביבו, כמות הפעמים שהוא הוכבה במשחקים, ואין סוף התיאוריות על ההימצאות שלו בעוד משחקים, אין שום ספק שהוא נהפך לאחד האיסטר אגז היותר מוכרים בקרב מעריצים שרופים של נינטנדו, אם לא בכללי. ולפני שאסיים את הסרטון, הידעתם? השם טוטאקקה הוא מעין הלחמה של שם המשפחה של טוטאקה והאות הראשונה של השם הפרטי שלו באנגלית, קיי. בהופעה חיה מריו & זלדה ביג בנד לייב משנת 2003, מעריצים צעקו לעבר טוטאקה, בדיוק שהמנחה נתן לו את הגיטרה והוא התיישב לנגן בזמן ששיגרו מיאמוטו שם תמונה של קיי-קיי סליידר לידו. אז מה אתם חושבים על קזומי טוטאקה והשיר שלו, שמלווים את נינטנדו כל כך הרבה זמן? אשמח לשמוע את דעתכם בתגובות. אם אהבתם, פרגנו בלייק, שתפו, תנו סאב, וכמובן תפעילו את הפעמון על מנת לקבל עדכונים על סרטונים חדשים. אני הייתי רטרופיר, ומקווה שתענו מהקאבר הזה בסגנון קיי-קיי סליידר של סלסולים של סטטיק ובן אל. יאללה ביי. We need now.